שלום יוטיוב, כאן ג'י, מיינקראפט ג'י, ואני ליי ונמצא רועי איתי. כן. אני נראה לכם איך להוריד את המפה של אסאסינס קריד 3. אוקיי, דבר ראשון. זה הקישור שנתנו לכם בדסקריפשן. כן, בתיאור של הסרטון. זה אמור להתחיל לכם מלמעלה, אתם יורדים עד שאתם מגיעים לפה. אוקיי. ואז אתם בוחרים, זה לא משנה איזה גרסה. זה לא משנה איזה גרסה, אתם יכולים לקבל. נגיד יש לכם גרסה 151, אז יש לכם את המוד של יצירתי, קריאייטיב, ויש לכם את המוד של הישרדות, סורווייבל, שזה מה שכדאי להוריד, כי פה זה סתם מאפן. אבל הפעם נוריד קריאייטיב כדי להראות לכם את כל המפה. אז יאללה. כן, אתם לוחצים פה בקריאייטיב מוד. כן. ומחכים, נכנסנו ל-Adfly. כן. השרת תחבור. ופה אתם נכנסים ל-Skip Ad. ייי. והגענו למדיה פייר, לשיתוף קבצים. אוקיי, לפעמים כאן זה בא לנו לא עובד, אוקיי? תראו מה אתם צריכים לעשות. יוצאים מהחלון הקופץ ומקלידים את שתי המילים אילי תקליד QIT. שנייה, זה עם קפסל. לא, האות הראשונה אמורה להיות גדולה. דדי, טידי וגיי. כמובן שזה לא אותו דבר כל הזמן, כפי שאמרתי. אחרי שאם אתם לא מבינים, פשוט תלחצו פה על החלף. כמובן, אחר כך אתם לוחצים פה על האדום ונפתח לכם חלון חדש של מדיה פייר, וזה נותן לכם להוריד. אוקיי, אתם לוחצים על דאולון, יוצאים מהחלון הקופץ, ופה יש לכם את זה. אנחנו נחזור ברגע שזה יהיה מוכן. כן, נחזור ברגע שזה יסתיים לנו ההורדה פה. חזרנו אליכם ונפתח לנו התיקייה של האסאסינס קריד 3. יש פה תמונה, אתם יכולים לראות אותה. שבעצם כמה חלקים מהעיר. עכשיו הנה זה. אתם תתחילו בזה. אנחנו נתחיל מהספינה. כן. אנחנו יוצאים מפה ומגיעים לפורט. אתם יכולים לעבור לבאזר או אני חושב שהכי מפואר זה הגלטה. אוקיי. מה שאנחנו עושים זה נכנסים לתיקייה של המיינקראפט שלנו. אתם צריכים לרשום. רגע, חכה. אתם צריכים להיכנס לתיקיית מיינקראפט שלכם איפה שהורדתם את המיינקראפט. אתם נכנסים למחשב וכותבים אחוז דאטה, והנה ימשיך אותי כאן. אחוז. אז לוחצים Enter. ואז למעלה מיינקראפט. מיינקראפט נקודה. אתם נכנסים לבין. יש לכם תיקייה, אם אין לכם ג'אווה ויש לכם ווינרר, אז זה יהיה לכם בקובץ ווינרר ואתם פשוט יכולים להיכנס. אז עכשיו אתם צריכים... תקשיבו, מה שאנחנו מתקינים עכשיו זה עולם. כן, מתקינים עולם, וטעיתי בטעות, הלכתי לבין, במקום לסייב. תקשיבו, הבין זה התיקיות של המודים. כן, כמובן כמו המפה הקטנה ותיקיות של ג'אווה. המיינקראפט זה המיינקראפט נקודה ג'אר שהרגע הראיתי לכם, זה המיינקראפט עצמו. אבל זה לא קשור לסרטון, זה מה שהראינו לכם עכשיו. אוקיי, אתם יוצאים מהבין, הולכים לסייבס, וזה המפות שהורדנו. כמובן יש לי פה וורלד 4 שזה משהו אחר. כן, יש לי פה פאר קריי 3 מיינקראפט, וזה גם עולם. אוקיי,
אוקיי, אז עכשיו נראה לכם את מה העולם שאנחנו- בקריאייטיב. מה שאנחנו עושים, נכנסים לפה, ופה יש לנו את העולם. אוקיי, אתם יכולים לראות אפילו. אתם צריכים ללכת, לא. לקחת את התיקייה שיש לכם בווינראפט, לגרור אותה לתוך הסייבס שבמיינקראפט. הנה, אוקיי, אתם רואים, אז זאתי האסאסינס קריד שהורדנו, סורבייבול, וזאתי האסאסינס קריד שהורדנו, קריאייטיב. שזה, זה בעצם לא השם של אסאסינס קריד, זה רק קריאייטיב וזה סורבייבול, יצירתי והישרדות. אז עכשיו אתם יכולים להיכנס למיינקראפט ויהיה לכם את זה. טוב, בואו נראה להם. אתם יכולים לרשום לנו בתגובות אם אתם רוצים שנמצא לכם מפת טקסטורה של טקסטופרק של אסאסינס קריד, אנחנו נחפש, אם נמצא בשבילכם נביא, נעשה מדריך. אוקיי, עכשיו אנחנו נראה לכם את דרך אגב, מי שלא ראה את הסרטונים הקודמים, זה המפת טקסטורה של פארקרי 3. שגם אותה נתנו לך להוריד. אוקיי, יש לנו פה רשימת מפות, והנה המצב יצירתי שלנו, זרי בעולם הנבחר. כרגע נכנסנו למצב יצירתי כי אנחנו רוצים להראות לכם את העולם, וביצירתי זה יותר נוח, כן? כפי שאמרתי, התחלנו בספינה, וגם כפי שאילי אמר. W רווח, דאבל רווח, 2 רווח כדי לעוף. טה טה טה. ונראה לכם את העולם. הנה, כפי שאמרתי, זה הפורט. כשיוצאים מהספינה, מגיעים לפורט ישר. אז אתם הולכים ישר, וזה עיר אחרת. דרך אגב, אתם צריכים למצוא את הנוצרות, שזה סוג של נקודות כאלה. זה העלילה של הסיפור. אחרי שאתם עושים 20 נוצות, תהיה לכם משימה אחרת, אבל כרגע המשימה שיש לכם היא למצוא 20 נוצות. הנה, שוב עוברים עיר. יש הרבה ערים ערים. ואני חושב שזה מאוד מגניב. והם עושים דברים ממש ענקים, ממש גבוהים. כפי שאתם רואים, יש פה הנה מדוזות, כי זה ים, ופה יש אנשים. טיפה לאגים, אנחנו רוצים שזה יטען. ויש גם חזירים עם סדל. כן. לשם. הנה, חזירים עם סדל. נקרב אליהם קצת, ותראו מה אתם יכולים לעשות. שזה דבר מאוד מגניב באסאסינס. קודם כל אין פה... אתם צריכים להשיג. אוקיי, נחזור לפורט, שזה העיר הראשונה, לעל הספינה. זה לא לאגים, פשוט זה מה שקורה במעבר בין ערים. אבל חוץ מזה יש לנו לאגים. הנה, זה העיר פורט. אוקיי. וזה הספינה. זה הספינה. אוקיי, אתם יוצאים ממנה, והנה אתם רואים פה דיר חזירים. אחר כך אתם יורדים. בום, יש לכם תיבה. אוקיי, אתם מגיעים לתיבה, נכנסים אליה. כמובן, ולוקחים את כל הגזר על מקל. אבל זה היה בצחוק, אל תשברו אותה באמת. כן. עכשיו אתם פשוט ככה, לא באמת להרוס את השאר, זה היה בצחוק. כן, לוחצים על מקש ימני, ופשוט אתם עולים על החזיר ומכוונים אותו. חזירה. רגע, הוא תקוע. יופי, הנה הוא הוא. תקוע. הנה הוא. אפילו מה? מקודם עלינו על בניין, ואז קיבלנו את ההישג כשחזירים עפים. כן. זה היה מצחיק דווקא, כי הוא ניסה לטפס על סולם. הוא עף. הנה, כפי שאתם רואים, אין לו הוא שליטה. עצבני. אין לו שליטה כל כך טובה, כי הוא חזיר מאפן והוא נתקע. וזה נראה כמו המופ ספונר שהוא מסתובב. טוב, בוא נרד ממנו, והוא עולה. אבל עדיין הוא עוקב אחריי. זה אבנים לבנייה שאנחנו לא יכולים לקחת. כמובן שזה מצב יצירתי שכן אפשר לקחת, אבל בסוף נראה את זה. טוב, זה לא קשור, נצא, ותודה שצפיתם, להתראות. אם אתם רוצים לראות את כל העולם, אז
אז תצפו בסרטונים הבאים או שתכתבו לנו בסקייפ. יאללה ביי. להתראות.